שישי י"א באייר תשפ"ה, 9 במאי 2025. הרבה אנשים במדינה מסתכלים על מה שקורה לאחרונה עם ארצות הברית והיחס שלה לישראל, ומתחילים לקבל הרגשה שטראמפ זרק את מדינת ישראל מתחת לאוטובוס. פתאום אנחנו שומעים על משא ומתן, על הסכם גרעין עם איראן, שכולם יודעים שהאיראנים משקרים על כל מילה שהם אומרים. פתאום רואים שארצות הברית יש לה הסכם עם החות'ים לא לירות על אוניות אמריקאיות. ומה איתנו? רק לפני כמה דקות היה עוד טיל שנורא לכיווננו. מה קורה עם האינטרסים הישראלים האחרים שלא בדיוק אכפת להם, כמו למנוע גרעין מסעודיה? פתאום אנחנו שומעים שיש כזה דבר, וזה לא מותנה בנורמליזציה עם ישראל. זאת אומרת, כל מיני דברים שבעבר חשבנו שטראמפ יעמוד כחומה בצורה לצידנו, פתאום אנחנו רואים שהוא מוותר על זה. והשאלה היא, למה? מה קרה? למה טראמפ מתהפך עלינו? האם זה עניין אישי, או איך הוא מסתכל על זה? אישי כמובן מול נתניהו. לדעתי, התשובה היא שטראמפ מסתכל עלינו, ואומר שמדינת ישראל היא מדינה לא רצינית. לא רצינית. אלה אומרים דבר אחד ועושים דבר הפוך. אתן לכם דוגמה לאורך ההיסטוריה, והוא מכיר את ההיסטוריה. דבר ראשון, 1993. הסכמי אוסלו. מי נותן מדינה לאויביו בתוך גופו, בתוך גופה של מדינת ישראל? מה, אש"ף נהיה ארגון שלום? לא אז ולא בשום זמן אחר. ובכל זאת, מדינת ישראל, תחת שלטונו של רבין עליו השלום, פרס, יוסי ביילין, דוחפים את הסכמי אוסלו, ולתת מדינת לארגון טרור, שעכשיו יוכל להילחם כמדינה ולא כארגון. נו, זה מדינה נורמלית עושה דבר כזה? יותר מאוחר, 2001, פיגועי 11 בספטמבר 2001, איך שבוש, ג'ורג' דאבליו בוש, הנשיא, אז הרפובליקאי, שומע שזה היה אל-קאעידה, הוא אומר, we are on a crusade. זאת אומרת, אנחנו יוצאים למסע צלב, מלחמת קודש, משהו. לאחר מכן הוא הפסיק להגיד את זה. אבל מיד הוא הכריז על מלחמה, וארצות הברית יצאה למלחמה. אצלנו, 7 באוקטובר 2023, למרות כל מה שקרה בעוטף עזה, הייעוץ המשפטי משתלט על הבור בקריה, שולח 100 יועצים משפטיים, 100 קציני משפט, כדי לוודא שמדינת ישראל לא מפרה את החוק הבינלאומי. זאת אומרת, להמשיך עם הקש בגג, ולהמשיך עם כל השטויות האחרות, פרימטר וכל הדברים הללו. באמת, עד הערב לא הכריזו מלחמה בגלל הייעוץ המשפטי. בוש לא חיכה שנייה אחת. זו דוגמה להבדל בין מדינה כמו ארצות הברית שיודעת מה היא רוצה, לבין מדינת ישראל שלוקח לה יום שלם עד שהיא מכריזה מלחמה על ארגון חמאס, למרות שכבר ידעו מה קורה שם בעוטף. ותראו, טראמפ עצמו, הוא איש עסקים. הוא בא ל4 שנים בשביל לעבוד. מאז שהוא נכנס לתפקיד, הוא הוציא מאות צווים נשיאותיים, כן, executive orders, שקובע מדיניות ב1001 נושאים, ולא שואל, לא ייעוץ משפטי ולא הקונגרס ולא כלום. הוא רץ קדימה, כי הוא מנהל עניין, הוא מנהל מדינה. ואצלנו, הייעוץ פה לא עובר משפט, לא עובר בג"ץ, מניעה משפטית. מי ששולט במדינה זה לא מי שצריך לבצע, אלא מי שיושב בהיכלות המשפט ובהיכלות ייעוץ המשפט, ומנהל את המדינה משם. זה מדינה זה? זה לא מדינה. לאחר מכן, שימו לב, טראמפ דיבר לפני כמה זמן על השחרור חטופים כשהיו משוחררים 2, 3, 4 כל סוף שבוע. הוא אומר, למה עושים את זה? למה הם שומעים 2, 3? מה הדבר הזה? ששחררו את כולם בבת אחת עד שבת ב-12 בצהריים. אפילו אז הוא ציין את היום. מה הדבר הזה? לשחרר טיפין. ככה מדינה מסכימה לקבל דבר כזה? שישחררו את החטופים שלה 2, 3 כשכולם יודעים מה קורה במנהרות? זה מדינת קשקוש, הדבר הזה. או למשל, כשהוא אמר לפנות את כל עזה מהתושבים. זה היה צ'ק פתוח שהוא נתן לישראל כבר לפני, חודש וחצי, חודשיים כמעט, שמה ישראל עשתה עם זה? מה ישראל עשתה עם זה? הרבה מאוד אנשים בעולם תמכו בדבר הזה, או לפחות בשתיקה, כולל העולם הערבי,
כמובן הוא לא רוצה שיסחרו אליו, אבל שמצידו אפשר לפרק את עזה לחלוטין. מה ישראל עשתה עם הדבר הזה? עם הצ'ק הפתוח שטראמפ נתן. הוא נותן צ'ק, מה אנחנו עושים איתו? כלום. אז הוא מתחיל לזלזל בנו, ובצדק רב. עכשיו, לא רק זה. שימו לב, ישראל אפשרה לחמאס, מעבר ל-93 עם אש"ף, גם חמאס השתלט על עזה ביוני 2007. מה ישראל עשתה מאז? מה ישראל עשתה? גדר פה, רואה יורה שמה, ככה מתנהגים על יד ארגון טרור שבונה מדינת טרור על ידך, ידעו מה הם מכינים, כל המנהרות, ידעו עליהם, והתוכניות שהיו להם, כל הפשיטות שידעו, ובכל זאת נותנים לדבר הזה להיות. זה לא מדינה זה, אוקיי? לא רק זה, אפילו הרשות הפלסטינית. מאז 2004 יש שם חוק שמשלם לרוצחי יהודים. מה ישראל עשתה? ממשיכה להביא כסף לרשות הפלסטינית. איזה מדינה נורמלית עושה דבר כזה? זה מקימה פה בלב המדינה פצצת אטום, כמו מדינה פלסטינית. ועכשיו שימו לב, הרשות הפלסטינית, כל המסמכים שלה, כבר שנים רבות, כל המסמכים שלה למעלה כתוב דאולת פלסטין, מדינת פלסטין. לא הרשות הפלסטינית, מדינת פלסטין. ככה הם מציגים את עצמם. ומעלים עלינו את כל העולם, בבית המשפט הבינלאומי לפשעים, בית המשפט הבינלאומי לצדק, כל הטריבונלים הבינלאומיים הללו. ואנחנו נותנים לזה להתקיים. ועוד שולחים לשם כל מיני נציגים כדי לדבר על ליבם, שאולי הם יוותרו לנו. אפשר לדבר על הסרבנות הישראלית, שראינו אותה בשנתיים וחצי האחרונות. זה צבא זה שיש בו סרבנים? ושלא לדבר על כל מיני פוליטיקאים שרוצים, כן, כמו אהוד ברק, שנדבר על גופות צפות בירקון, של לעשות מרד אזרחי, מרידה אזרחית נגד, או מרי אזרחי נגד המדינה. זה מדינה זה שיש בה אנשים שככה מדברים נגד המדינה? שלא לדבר על ההפגנות בקפלן שעוצרות את המדינה כל סוף שבוע, עם האש על הכבישים, ותוקעים את המדינה. איזה מדינה? זו לא מדינה זה קשקוש. זה לא מדינה שרוצה לחיות. וככה רואה את זה האמריקאי, לפחות טראמפ, והוא מבין, המדינה הזאת, זה מדינה צחוק מהעבודה, זו לא מדינה אמיתית, זה קשקוש. אז למה שהוא יתעכב עם המשא ומתן שלו עם איראן? למה שהוא לא ייתן לסעודים? הוא רוצה השקעה סעודית. אז הוא נותן לסעודים מה שהם רוצים. ואם החות'ים יורים עליו, אז הוא יבוא עם הסכם עם החות'ים. למה צריך להתחשב בישראל אם זו מדינה שלא מתפקדת? אם לא מתפקדת בגלל הדבר הזה. אפשר לדבר על הפרקליטות ששולטת במדינה, ומזחילה את ראש המדינה, את ראש הממשלה, מזחילה אותו 3 פעמים בשבוע לבית משפט. זה מדינה זה? זה ממשלה זה? זה ראש ממשלה זה? זה מדינה ששולטים בה כמה אנשים הזויים, שהשתלטו על המדינה, מבגץ, דרך הפרקליטות וחלה בייעוץ המשפטי, שהם שולטים במדינה על פי אג'נדה שטראמפ בא להחליף אותה, ובא לבטל אותה. וכשהוא רואה את כל הדברים הללו, למה שהוא ייקח את ישראל ברצינות? אז הוא מתקדם קדימה, ושישראל תסתדר לבד. מה? איזה התנהגות זאת? וחבר'ה, זה הסיפור. הוא רואה אותנו וצוחק עלינו. מה לעשות? ככה אנחנו נראים. זו הדמוקרטיה הישראלית, שלא לדבר על הקוד האתי של צה"ל, שלא מקבל את הנושא הזה של ניצחון, הכרעת אויב. בשביל זה יש לכם צבא? ככה. זה טראמפ, ככה הוא שואל. בשביל מה יש לכם צבא? בשביל מה אנחנו נותנים לכם נשק? בשביל שמה? שתטרידו את האויב עד כמה שהוא מסכים? מה הדבר הזה? נכון, הוא מאוד מתרגש מכל מיני מבצעים, פיפרים והכל, הכל טוב והכל יפה. אבל בסופו של דבר המדינה, כמדינה, תקועה על ידי כל מיני גורמים שתוקעים אותה. ולכן בעניין הזה, לדעתי, זה הרקע להתנהגות שלו, ואתם יודעים מה, אני לא מאשים אותו. אנחנו צריכים לחשב מסלול מחדש. אי אפשר כך להמשיך להתנהג. זה לא מדינה, זה לא התנהלות, זה לא כלום. כשאת הכנסת מפעיל בית המשפט העליון, בג"ץ. בג"ץ מעל כל הזה. זה דמוקרטיה זה? טראמפ רואה את הדבר הזה ואומר, סליחה, מה? בית משפט יגיד לו מה לעשות? ממתי בית משפט מוסמך בכלל להגיד לו מה לעשות? ממתי אצלנו בית משפט מוסמך לנהל את המדינה כפי שהוא עושה? דרך ביטול חוקים ודרך כל מיני עניינים שכל מיני, קוראים לזה גם דמוקרטיה. דמוקרטיה, זה לא דמוקרטיה ולא בטיח. זאת אומרת, חבר'ה, צריך פה להתחיל
כמעט מחדש את המדינה הזאת, בצורה מסודרת, ושמערכת המשפט תהיה מערכת משפט, ולא מערכת שליטה. ולשחרר את המדינה ואת צבאה ואת האדמיניסטרציה שלה מהכבלים שמערכת המשפט שמה על עצמה, בטענה שיש שופטים בירושלים, ולהתחיל לתפקד. אז אנשים כמו טראמפ יתחילו לקחת אותנו ברצינות. שלא נדבר על תופעת הקפלניזם, ועכשיו גם התחילו אלה שלא מתגייסים למילואים פתאום, אחרי שעשו את זה לפני 7 באוקטובר, פתאום זה חוזר. למה שיקחו אותנו ברצינות בעולם? גבירותיי ורבותיי, זה הסיפור. אנחנו צריכים להתחיל מחדש את כל הסיפור הישראלי, כדי להציב פה מדינה יהודית, אמיתית, כזאת שיודעת להגן על עצמה, ומצידה שאויביה ילכו לעזאזל. תודה רבה, ושבת שלום לכולם.